איזשהו הר, כן. וברצף, כן? נשתדל ברצף לעשות. יאללה, בואו נתחיל. מה יש לך להגיד? זה היה נורא כיף. אתה יודע כמה זמן לקח לנו לרדת? 7 דקות. טוב, תגיד ביי לנתן. ביי נתן, שווה לך לנסות, נורא כיף. Write your message on the pavement, burn so bright, I wonder what the wave meant.